עכשיו בכל חי מיוזיק. בימים ההם, בזמן הזה. והערב עם המוזיקאים נאור קרמי ומוי שירות. חנוכה שמח, כל חי מיוזיק, ערב טוב, מה שלומכם? אתם כאן איתנו ב-102.5 וגם באתר kcm.fm. אני נרגש, מוי שירות, לפתוח את התוכנית בימים ההם, בזמן הזה, שיתוף פעולה ממש ממש יוצא דופן, אפשר לומר ביוזמה ממש ממש מעניינת של כל חי מיוזיק, להפגיש שני אומנים משני תחומים שונים, שמדברים ככה על המוזיקה שהם עשו, ויש לי את הכבוד ואת העונג לארח פה, באמת אגדה, מבחינתי זה מיתולוגיה, את האיש שבאמת אחראי על הפרויקט האדיר של ניגוני צמה, כבר מעל עשור, אבל חוץ מזה ידו רב לו בהמון המון המון דברים שמעבר. ערב טוב וחנוכה שמח למורי ורבי נאור קרמי. זה מחמאות, אני מקווה שאני צריך לעמוד בכל הציפיות האלה שיש. אני עושה בילדאפ, נא. וואו. מה נשמע? ערב טוב לכולם, ערב טוב מוישה, ברוך השם, זמן מיוחד מאוד. גם אני מרגיש שאני בתוך תקופה היסטורית מיוחדת, וגם בחג מיוחד. אז הכל מעורבב, הכל על הקצה. רבים ביד מעטים. ממש ככה. טמאים ביד טהורים. אז אנחנו התכנסנו בעצם לדבר על קונספט שנקרא בימים ההם בזמן הזה. ואני לא סתם חשבתי שאתה הכתובת הכי מדויקת לדבר על הנושא הזה, כי מי שהיה בהופעות של צמה, מי שמכיר את המוזיקה של צמה, בעצם יודע שאנחנו מדברים על שירים מלפני 200 שנה, ואפילו יותר, שירים של מבעל התניא ואילך, ואתה בעצם הצלחת להנגיש את המוזיקה, אפשר להגיד ארכאית הזאת, המוזיקה היהודית המאוד מאוד מאוד מיתולוגית, להנגיש אותה לדור חדש, אפילו מתל אביב אפשר לומר, אפילו אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות, שפתאום מתחברים מחדש לעומקים של המוזיקה היהודית, אני אפילו לא קורא לזה חסידית, מוזיקה קדושה, והצלחת להביא את זה בצורה, בשפה חדשה. תן לי ככה, ממש בראשי פרקים ככה בשביל הפתיחה, איך עשית את זה? מאיפה זה הגיע הדבר הזה? איך אפשר לעשות דבר כזה? אז קודם כל, אני לא מתייחס לדבר הזה בתור מוזיקה היסטורית. בתור משהו היסטורי, זה פרויקט שאני משמר אותו. אלא מבחינתי, מוזיקה זה מוזיקה. זה לא משנה. וברגע שאני חושב ויודע את זה, שהמוזיקה, למרות שנכתבה לפני 200 שנה, היא מוזיקה מעולה. היא מוזיקה שלא נופלת משום להקת רוק בעולם, או פופ, או מוזיקה קלאסית. מבחינה מלודית, מה שקורה שם, מלודית הכוונה המנגינות. המנגינות שלהם, זה לא מרגיש לי ישן. אני מרגיש לי פשוט מוזיקה כל כך טובה. אנחנו גדלנו על זה, אתה יודע, כילדים, מבחינתנו זה דברים של החיידר. אז אני לא גדלתי על זה. וואו. אני לא גדלתי על זה. בשבילי זה דבר חדש. הרבה מהניגונים, הייתי שומע כל מיני הקלטות של כל מיני חסידים מרוסיה. איך שמעת את זה? איך הגעת להקלטות כאלה? יש לנו ישיבות, ואז אומרים בוא נעשה ניגון מסוים, ואז אני משיג אותו בארכיונים. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה, כל עצמותיי תאמרנה. ניגון מנביל. כשאתה שומע אותו, אתה לא מבין איך אפשר לעשות מהניגון הזה, לקחת אותו, לעבור אותו למשהו רלוונטי, כי באמת זה כאילו קשוח. זה דוגמה מאוד קיצונית. צמה מבחינתי זה לא כאילו, אני לא משמר פה דברים. לקחתי מוזיקה מבחינתי, אני אומר את זה באמת מכל הלב שלי, וגם קודם כל מכל הלב שלי, מוזיקה מאוד מאוד טובה, ועשיתי לעיבודים חדשים, כאילו, כמו שאני אוהב אותם. פשוט מדהים, איך אומרים, שמעתי פעם איזה מישהו שכל בעצם לוח השנה היהודי, זה כמו איזה ספירלה. החנוכה למשל, עכשיו, זה אותו חנוכה מלפני 2000 שנה, אותו דבר, וכשאנחנו פשוט בספירלה, עלינו קומה מבחינת השנה, אבל אנחנו חוזרים לאותו מקום במעגל, חוזרים לאותו מקום. אז לכן, כשאתה אומר דבר כזה, זה מאוד מאוד מעניין, שאנחנו כביכול נמצאים באותו מקום, אתה מתחבר לאותו תדר של עומק, של קדושה, של רוחב הדעה, של המנגינה, שהלחין אותה מישהו מלפני 150 או 200 שנה. אתה לא חווה את מה שהוא עבר ברוסיה או בזה, אבל מהמקום שלך אתה מצליח להכיל את כל עם העיבודים החדשים, עם השפה החדשה, להביא מסר בעצם רעיון עתיק מאוד, וזה, תשמע,
זה ממש ניסים ונפלאות, אנחנו בחג של ניסים, זה פשוט לא יאומן איך אני רואה אנשים שבאמת אינם שומרי תורה ומצוות, פתאום מתחברים לשיר כמו צמה לך נפשי, או כמו והריקותי לכם ברכה למשל. 4 בבות. 4 בבות. אני יודע מה קרה, מצמה האחרון, אולי בהמשך אספר לך. אבל אני יודע שאנשים, באמת, אני אגיד לך מה, באמת זה גם העיבודים שלנו, וגם כל מה שקורה שם, כן? אבל המוזיקה הזאת, מי שכתב אותה, אתה אמרת הלחינו, זה לא מלחינים. מי שכתב אותם זה אנשים שרצו לעבוד השם. לא רצו, הם עשו את זה. והצורה שלהם לעבוד השם הייתה עדי הניגונים האלה. רוב הניגונים איננו יודעים מי כתב אותם. זה כל מיני אנשים שמתחת להטלית, בתוך דמעות, הניגון הזה פרץ בתוכם. מדהים, אני אספר לך אגב שבחג השבועות האחרונות, כמעט לילה שלם, ישבתי, את חטאי אני מזכיר היום, לא כל כך למדתי קצת, סיימתי את זה מסכת, אבל חצי לילה, ישבתי, פענחתי איזה ניגון של חב"ד שעוד לא עשיתם אותו, אולי תעשו אותו בהמשך, והבנתי מה קורה מבחינת העומקים, של הדברים ממש כאילו בספירות, וזה פשוט מדהים, מדהים מה שקורה שם, כאילו. אז טוב, אם דיברנו על והריקותי, יש לנו ביצוע מיוחד של ישי ריבו, ששר את זה בצמה, עיבוד שלך כמובן, מדהים, מדהים, אחד על העיתים הכי גדולים בכל הזמנים של צמה, אפשר לומר זה סימן ההיכר וטביעת אצבע, בוא נשמע את זה ונפתח ככה חג חנוכה ברגל ימין, חנוכה שמח. עד בלי די, עד בלי די, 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 וריקותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 עד שיבלו שפתותיכם, מי לא אומר די, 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 עד שיבלו שפתותיכם, לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 וריקותי לכם ברכה, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, עד בלי די, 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 עד שיפלו שפתותיכם, מי לא אומר די, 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 עד שיפלו שפתותיכם, מי לא אומר די, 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 עד שיפלו שפתותיכם, מי לא אומר די, עד שיפלו שפתותיכם, מי לא אומר די, די, די. וואו, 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 איזה ביצוע, הריקותי, איזה שיר. זה קרה בצמה 2, ואישי, כאילו, הוא יודע איזה ניגון לקחת, אבל את הניגון הזה לא הבנתי למה רוצה אותו. באמת, הניגון הזה לא הכירו אותו. אבל הוא אמר כן, ורואים את הסייעתא דשמיא שיש לו, גם בניגון הזה, איך שהוא לקח אותו, והוא ידע בול מה לקחת, ובאמת... אני כל כך מסכים איתך, זה ממש סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא, מה זה? זה לא יאומן מה שקרה עם השיר הזה. יש גם, דרך אגב, זה קרה גם עם היי, צם של חב"ד, נכון, גם. נכון. באיזשהו שלב הקלטנו את זה בקומזינג הראשון של המנגנים, לפני איזה 12 שנה, וואו. 13 שנה, ואז פתאום השיר, אני רואה רק סייעתא דשמיא, אתה חושב שאני ידעתי שזה יהיה כך, ממש בחיים לא חשבתי, זה היה איזה שיר מספר 84,000, אתה יודע, תפס. מה זה תפס? מה זה? ואין שם כלום. כן. שתי משפטים. ואפילו לא שרנו את הרוסית, שרנו איי, די, די, די. בדיוק. יפה. מפה זה התחיל. מהמם. ובכלל מישהו מנגן עם קלרינט, חיים קירשנבוים הגדול, בתוך מחוזת של חב"ד. וואו. אתה יודע את הרוסית?
מה פתאום? אגב, אם אנחנו כבר מדברים, אז מה שנקרא בימים ההם בזמן הזה, אז הצם האחרון, בעצם אני חושב שאחד הביצועים היפים שגם מתקשרים לתקופה הנוכחית, ותכף תספר לי קצת איך בחרתם בדיוק, זה שיר שנקרא ארנינו גויים, שאני גם מכיר אותו, גדלתי עליו. באמת, הוא נדיר, בכלל לא כולם מכירים אותו. כן? לא. וואו, ביצוע ממש מרגש, אני שומע פה את הגעגוע, את הכיסופין של שמואל, גם עיבוד. משהו, מה אפשר להגיד? אני אגיד לך מה הנחה אותי בעיבוד הזה. התקשרתי לרב משה שילת, שהוא בעצם הוא חייל צמה. וכל שיר אני יכול לקחת אותו למקומות. והתלבטתי, אתה יודע, השיר הזה מדבר, אני ונקם, כן? יש פה נקמה. שאלתי לו איזה רגש המאזין צריך להרגיש שהוא שומע את השיר הזה. זה מה שמנחה אותי בעצם, איזה רגש. זה כאילו הנקודה, ושם אני צריך להגיע. הוא אמר לי, הוא חשב, הוא שתק, הוא אמר לי חמלה. שמי שיקשיב את זה יקשיב חמלה. אמרתי, תודה רבה, סגר טלפון, וזהו, הבנתי כבר הכל. וואו, וואו, וואו. לא יודע למה הוא אמר את זה, אבל זה כאילו, זה הקו שהיה לי. ומשם אתה בעצם מתחיל את המוזיקה. קודם כל יש... לאיזה רגע שאני רוצה, מה אני רוצה כאילו להשיג מהמאזין? כי בקלות אני לוקח את זה למקום פה של כסח, של לא יודע מה, של בקלות. לקמה, כוח. אוי ואבוי מה שהייתי יכול לעשות פה. וואו. אתה יודע מה? עכשיו בוא נשמע את זה עם הפרשנות הזאת, מעניין. הנינו גויים עמוק דם עבד אביקום ונקם ישיב לצערה וכיפר אדמתו עמו. הנינו גויים עמוק דם עבד אביקום ונקם ישיב לצערה וכיפר אדמתו עמו. הנינו גויים עמוק כי דם עבד אביקום ונקם ישיב לצערה וכיפר אדמתו עמו. הנינו גויים עמוק כי דם עבד אביקום ונקם ישיב לצערה וכיפר אדמתו עמו. הנינו גויים עמוק כי דם עבד אביקום ונקם ישיב לצערה וכיפר אדמתו עמו. הנינו גויים עמוק כי דם עבד אביקום ונקם ישיב לצערה וכיפר אדמתו עמו. כי דם עבד אביקום ונקם ישיב לצערה וכיפר אדמתו עמו. הנינו גויים עמוק כי דם עבד אביקום ונקם ישיב לצערה וכיפר אדמתו עמו. וואו, איזה שיר, איזה עדינות, איזה יופי. אני עכשיו שמעתי את מה שאמרת. איזה שירה, איזה תואר יש לו לשמואל. חמלה, בדיוק.
אבל יש לו גם איזה רוך, איזה... ממש. שירה רכה כזאת יפה. מדהים, איך אתה מצליח לחבר בין זמר לבין שיר? אתה בוחר להם, הם בוחרים, איך זה עובד? בדרך כלל סייעתא דשמיא. כמובן. באמת אני אומר, כאילו, אני שולח. לפעמים אני שומע בראש באותו שיר. אתה זמר כאילו... אתה זמר, אני שומע איזה, לדוגמה, אוצו עצה. אני שומע הכל, אוצו עצה ותעופר. אז אני אומר, כאילו, בוא, לשיר הזה, צריך מישהו שר ככה. אז אמרתי בטח שצריך מישהו ששר בסגנון, שר שמח, שר כאילו קופצני, שר עברות חתוכות. זה מילים קצרות כאלה. קצרות, כן. עברות. הכל כאילו. אז לכן שרתי לזילבר, והוא אמר לי, בטח, אני רוצה את זה. אבל הוא בטח הכיר את השיר, לא? אני לא בטוח. לא בטוח? איפה הוא מגיע? הוא מגיע מתל אביב, שם, מהבוהמה של תל אביב. מדהים. אבל, באמת, זו דוגמה השיר הזה, שכן, הוא צועד את השיר שכולם מכירים אותו. המנון. לך תעשה ממנו מטעם, כאילו. תוציא ממנו משהו שאנשים יגידו שכאילו... מה כבר חידשת? מה אתה יכול לחדש? הוא צועצה, כאילו, בוא נהיה שם משפט וחצי, תעשה מזה עניין, 3.5 דקות. הצלחת ביג טיים. אני אגיד לך משהו, אני הייתי בהופעה שנה שעברה בצמה, מה זה הופעה? זה לא הופעה, זה התוועדות. וראיתי את פריד מבצע את זה. הבנתי שהיה שנים עם דברים הרבה, אני ראיתי את פריד שנפתח המסך פתאום וכאילו נשפח עליו מים, פשוט מדהים. לא, זה שיר אחר, אתה מתכוון, סליחה. על הסלע. על הסלע. לא, נכון, אבל הוא צועצה השנה דווקא, היה חבר לכל המלחמה וכל זה. נכון, נכון. מדהים, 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 מדהים. נכון. דברו דבר ולא יקום, צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו כל. צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו כל. צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו כל. צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו כל. דם, דם, דלדם, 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 דלדם. צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו כל. צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו כל. צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו כל. צועצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו כל. פשוט מדהים, איזה אנרגיות, איזה אנרגיות. תשמע, יש לי כל כך הרבה צמה, כמה דיסקים יש לצמה? כמה אלבומים? עכשיו אנחנו על השביעי. זה לא יאומן, איזה מהפכה, יש לנו כל כך הרבה שירים פה, אני כל כך מתלבט, אני לא מצליח להבין איך אני הולך, מה, אתה יודע מה? יש לי רעיון. כן. אני הייתי הולך על משהו שאולי ככה מרגיש קשור לתקופה. ודווקא זה לא מצמה, אני רוצה להפתיע אותך, יש עוד פרויקט שהתחלת לפני צמה. נכון. שנקרא הלב והמעיין.
זה פרויקט, ספר לנו קצת על השיתוף פעולה הזה, זה פרויקט לא פחות מעניין. באמת, אני חושב שכל הקריירה שלי המוזיקלית התחילה מלב מעיין. כן? כן. מה זה, כמה שנים אחורה? אני יכול לדבר על זה עכשיו, כל התוכנית רק על לב מעיין, מה שקרה שם. עשיתי בהתחלה סדרה של הופעות בירושלים, בבית אביחי, ושם עשינו 3 הופעות של ניגוני חב"ד, ברסלב וקרלין, שגם זה היה, יש לי סיפורים משוגעים בדבר. יש לך איזה קטע עם שירים מה שקרה שם. לא, ככה התחיל בעצם הסיפור שלי, בנקודה הזאת, עם הניגונים החסידיים. הפסטיבל של יהודים, זה היוזמה שלי, שכאילו אמרתי בוא נעשה את זה, אני סוג של יזם כזה, ואמרתי בוא נעשה את זה, ואז ראינו שכל ההופעות היו סולד אאוט. אנשים השתגעו מהדבר הזה. עלית על משהו, כאילו. עלינו, כנראה, אני לא יודע איך זה קרה, אבל זה היה דבר נכון במקום הנכון. ירושלים, חודש מראש, יוצאים הופעות כרטיסים, אין כרטיסים. אין כרטיסים, היה שיגעון. אתה וחיליק פרנק. אני וחיליק פרנק. ואיכשהו גונב לאוזניי או לידיעתי, שיש פסטיבל למוזיקה, תחרות למוזיקה יהודית באמסטרדם. ואמרתי בוא ניגש, רק שמה שהעניין הוא שאתה משלם את כל הוצאות, כרטיס, טיסה, מלון, הכל אתה משלם, ואם אתה זוכה, מחזירים לך את הכסף. זה דווקא התנהלות ישראלית, לא הולנדית. לא, זה לא. תדע לך שבעולם זה מקובל מאוד בתחרויות. לדוגמה, בתחרויות יין, אני אספר לך, שמי שזוכה בתחרות יין, משלם הוצאות לכולם, הוא משלם. באמת? מי שזוכה משלם. תזכיר לי שזה המקצוע היחיד שאני לא צריך להתקרב אליו. לא, כי ידוע שמי שזוכה, אז הוא נסע עשיר. מה שלא קרה איתנו, כי לא נסענו עשירים. כי לא התעסקת עם יין. אבל זכינו במקום ראשון שם, מתוך 100 להקות. וואו. זכינו במקום ראשון. כמה שנים אחורה זה? זה קרה ב-2010. זכינו בתוך ממש מלהקות, זה היה כאילו הפתעה מטורפת, וזה מה שהביא לנו אחרי זה גם טורים בכל העולם, בכל מיני פסטיבלים, והכרה בינלאומית. פסטיבלים שמארחים קלייזמר ו... פסטיבל מוזיקה לא רק של יהודים, בכלל לא של יהודים, כמעט לא הפעלנו לפני יהודים. איך הגויים מקבלים דרך אגב את המוזיקה הזאת היהודית, הקלייזמר? שתדע שגם באירופה וגם בארצות הברית, זה הרבה יותר חזק מאשר כאן. יש שם כאילו סצנה מאוד מאוד חזקה של קלייזמר. וזה כאילו, יש שם פסטיבלים... אני רואה את חיליק עד היום, נוסע לפסטיבלים בכל העולם. יש שם פסטיבלים שפשוט ברמות שאי אפשר לתאר אותם. איך אתה מסביר את זה, אבל שאנשים שלא יהודים, מה גורם להתחבר לכזה דבר? למוזיקה, שזה, מה שנקרא, זה לא מבית הכנסת שלהם במרכאות. איך זה קורה? כמו שאני יכול לאהוב ג'אז, אני יכול לאהוב מוזיקה קלאסית, זה גם לא מוזיקה שלי. המוזיקה טובה. הם אוהבים את זה, מתחברים לזה. אתה אומר, זה לא חיבור רגשי, זה חיבור מוזיקלי, כאילו שהם אוהבים את הטעם. בהתחלה ככה, ואחרי זה הוא רגשי, אתה מתחבר לזה, לא רגש יהודי, רגש מוזיקלי שעובד. זה כמו בשתינו פה, מוזיקה אתנית, שזה גם מאוד חזק, זה לא תמיד הקול שלנו. או כל סוג מוזיקה... בעצם שפה, בינלאומית. זה שפה, זה תרבות שהם רוצים לראות אותה. הם תראה לעצמי שיש שם עוד עניינים, חוץ מאשר... אני יכול להגיד לך, שפעם ראשונה שיצאתי לחוץ לארץ אחרי הצבא, היה בפסטיבל הכי גדול בעולם למוזיקה בקרקוב. וזה היה עם להקת הברירה הטבעית, הופענו המון בכל העולם, הגענו לשם, ואני זוכר איך הופעה, הלכנו כזה לרוב היהודי, ישבנו באיזה בר שם לשתות אחרי הופעה, ואני הסתובבתי שם 4 לפנות בוקר, קצת שטוי, והסתכלתי על הבתים למעלה נטושים, ואמרתי, מה קרה פה לפני 50 שנה? אני עם עצמי ככה הלכתי שם, ואני יכול להגיד בפה מלא, שהנקודה שלי, החיבור ליהדות, התחיל ברגע הזה. וואו. ברגע הזה בפולין, ברובע, בקרקוב, ששם זו הייתה קהילה יהודית של 1000 שנים, קהילה יהודית הכי גדולה בעולם. ששם הייתה שם הרמה, בכנסת של הרמה, יש שם קבר, יש שם בית קברות, שכל גדולי ישראל כתובים שם, לא כל, אבל גדולי ישראל קבורים שם. הגעתי שם בתור יהודי שלא שומר תורה מצוות. והזהות היהודית שלי התחילה שם להתברר ולהתעצב. שם נדלק, שם נדלק הניצוץ. אמרתי, מה קרה פה ובמה אני שונה מאנשים שאני רואה שם לידי? אז כן, אז אני יכול להגיד שבעולם יש שם צמא מאוד גדול למוזיקה יהודית, שורשית, אמיתית, והלב מעיין,
אני זוכר פסטיבל שהופענו שם, שניגענו, היה שם כאילו, השופטים, היו 7 השופטים, העוז הנוז של המוזיקה היהודית בעולם. כל מיני פרופסורים, כל מיני אוניברסיטאות. בתחרות, הם שמעו שניגענו, אתה יודע, חיליק הגיע עם הספודיק שלו, זה היה מוצאי שבת הגמר. כן. הגיע עם כל הלבושים, ופשוט שמעו אותנו, השופטים לא עמדו, ופשוט עמדו ומחאו לנו כפיים. יצאו מגדרם. אני אגיד לך למה. נו. כי הם מכירים קלזמר, אבל מוזיקה חסידית, את הניגונים החסידיים, הם לא מכירים. הם לא ידעו מה זה. זו שפה חדשה בשבילהם הייתה. הפתעתם גם אותם. בטח שכן, הם לא יודעים מה זה. המוזיקה החסידית, האמיתית, האורגינלית, זה מוזיקה מאוד מאוד שמורה, שאף אחד לא מכיר אותה. וזה גם, אני חושב, בצמה, אחד מהסודות של ההצלחה, שחשפנו תרבות מאוד מאוד גדולה, חזקה, של מוזיקה, שהעולם לא הכיר אותה לפני זה. מדהים. מתוך הלב והמעיין, נשמע עכשיו את אביתר בנאי בביצוע יפהפה לשיר, שיר הנושא של חג חנוכה, מה עוד צור? בבקשה. מעוז צור ישועתי, לך נאה לשבח, תיכון בית תפילתי, ושם תודה נזבח, לעת תכין מטבע, מצערם נבח, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח. קודשך וקרב קץ הישועה, מקום נקמת דם עבדיך מאומה הרשעה, כי אכה לנו השעה ואין קץ לי מהרה, דחי אדמון בצל צלמון, הקם לנו רואים שבעה. וואו, איזה שיר, וואו. אגב, מאיזה דיסק זה של הלב והמעיין? זה דיסק בעצם מבחינתי מיתולוגי שעוד לא יצא מספיק לעולם, שנקרא ניגון שעולה מן האפר. זה דיסק שבעצם כולו מוקדש לניגונים שיהודים שרו והלחינו בתקופת השואה. וזה ממש דיסק מצמרר, המוזיקה שם ממש נפלאה,
ובעצם הוא התחיל את כל הסיפור של צמה. כי בעצם מה שעשינו פה, לקחנו המונים ישראלים, כמו איש הריבו, שאז אף אחד לא הכיר אותו. מה שמעת בתחילה שלו? אודי דוידי, ובעצם הפרויקט הזה בעצם זה היה אב טיפוס של צמה, מפה צמה התחיל. וואו, צמה התמקד כאילו בחב"ד, אבל זה היה המון שירים שכאילו זרמו אחרי השואה, הגיעו, עברו. פנו אליי, ראיתי שעשיתי דיסק של ניגונים מתקופה כזאת עם אומנים ישראלים. בוא נעשה את זה גם בחב"ד. מדהים. הנה, אנחנו עכשיו, אגב, יכולים לשמוע קצת ברקע את אודי דוידי, עוד שיר שעלה מהאפר, אפשר להגיד. אם אמרתי שזה גם שיר שנהיה להיט עכשיו בשנים האחרונות, בזכות הביצוע הזה, אני שוב פעם גדלתי על זה בגיל 4, הכרתי את השיר הזה כבר, כן, כי אני הייתי במקהלות של חיים בנט, בגיל 5-6 בחיפה, גדלתי על ברכי החסידות, וחיים בנט דרך אגב הוציא דיסק, כולו ניגוני מהר"ם שפירא מלובלין, שהוא המלחין של זה, אז הכרתי את השיר הזה משם. כמה זה רחוק מהדיסק, מהביצוע המקור שלו, אתה מכיר אותו? תראה, הביצוע המוזיקלי מאוד רחוק. השיר עצמו. לא, השיר? לא, המלודיה מדויקת. איזה יופי. נה, בטח, ברור. אבל הביצוע, ההגשה פה, היא מאוד מאובררת, חדשנית, אתה מרגיש את זה פתאום יהודי, לא חסידי, אתה מבין? אוקיי, לא חסידי, יהודי לא חסידי. אבל כן, אני אוהב את זה, זה פרויקט שמאוד מדהים, אני מאוד מחובר לפרויקט הזה, שירים שלנו מהאפר, אני גם בהרבה הופעות שהייתי עושה בכל מיני מלונות וזה, תמיד הייתי מנגיש לקהל, הייתי מספר להם איזה סיפור, אתה יודע מה, אפילו אני מאמין, העניים של השיר של השואה, עוד לפני שזה נהיה, בגלל מירון, מה שקרה שם, כל הטרגדיה, אז כאילו תמיד הייתי מספר לקהל את הסיפור, שהשיר הזה הוא בעצם הניצול היחידי מהרכבת, תחשוב על זה, רכבת שלמה נסע, כל הרכבת, לא נשאר שם אף אחד ניצול חוץ משיר אחד, חוץ מהניגון. עכשיו, אתה מסתכל על העומק של הניגון, אני מאמין, אתה רואה שזה סיכום של 2000 שנות גלות, זה כאילו 2000 שנות גלות בתוך בקבוק, השיר הזה, ומיד אחר כך התחיל התהליך של, אתה יודע, שיבת ציון, הגענו לארץ, זה היה תום הגלות, מה שנקרא, האמיתית. אתה מרגיש בשיר הזה, וכשאתה מחבר את האנשים, כמו שאתה אומר, למסר שמבינים, הם פתאום מרגישים מחוברים לשורשים, הם מתחברים בשנייה פשוט לשרשרת. מה שאתה אומר שקרה לך באותו לילה בפולין, אני מעריך שבשנייה היה לך פתאום איזה ויש כזה של 2000 שנה, שבום, התחברת לגמרי, משהו עתיק. משהו עתיק, ופתאום הרגשת מלא עומק, ולא איזה נע, מדהים. אם אמרתי, מטרה רגלי, חסדך השם, יסעדני, אם אמרתי, מטרה רגלי, חסדך השם, יסעדני, ברוב שרפי בקרבי, תנחומך יששו נפשי, ברוב שרפי בקרבי, תנחומך יששו נפשי. אם אמרתי מטרה רגלי, מטרה רגלי, חסדך השם, יסעדני, חסדך השם, יסעדני. אם אמרתי מטרה רגלי, מטרה רגלי, חסדך השם, יסעדני, חסדך השם, יסעדני. ברוב שרפי בקרבי, תנחומך יששו נפשי, ברוב שרפי בקרבי, תנחומך יששו נפשי. חסדך השם, יסעדני, חסדך השם, יסעדני. אם אמרתי מטרה רגלי, מטרה רגלי, חסדך השם, יסעדני, חסדך השם, יסעדני. ברוב שרפי בקרבי, תנחומך יששו נפשי, ברוב שרפי בקרבי, תנחומך יששו נפשי.
מטרה גלי, חסדך השם, יסעדני. אם אמרתי, מטרה גלי, חסדך השם, יסעדני. ברוב שרפי בקרבי, תנחומך יששו נפשי. ברוב שרפי בקרבי, תנחומך יששו נפשי. אם אמרתי מטרה גלי, מטרה גלי, חסדך השם, יסעדני. חסדך השם, יסעדני. אם אמרתי מטרה גלי, מטרה גלי, חסדך השם, יסעדני. חסדך השם, יסעדני. ברוב שרפי בקרבי, תנחומך יששו נפשי. ברוב שרפי בקרבי, תנחומך יששו נפשי. איזה ביצוע, איזה עיבוד יפה גם. רגע, סליחה, אני גם רוצה לשאול שאלה. אתה יזם, נכון? קצת. עשית להקה, הקמת להקה שהשפיעה מאוד על התרבות פה. אמת? אני יודע את זה, מה זה, אני לא שואל, אני אומר, זו שאלה רטורית. ואני חושב שאתה חייב להמשיך עם זה. שאתה, כאילו, יש לך ויז'ן, יש לך... אתה יכול לספר לנו על התוכנית שלך. אתה יכול לסגור את התוכנית, גמרנו. הוא אמר שיש לי ויז'ן, גמר. אפשר, מבחינתי סיימתי. לא, אנחנו רוצים לשמוע עכשיו, אני רוצה לשמוע ממך, זה ויז'ן, שאתה לא מפסיק, אסור לך להפסיק, אין לך זכות. חס וחלילה, לא, אנחנו... האמת, אני אגיד לך משהו, לפני שנתיים שעזבתי את המנגנים, חשבתי שאני אעזוב את התחום של המוזיקה לגמרי. וואו, למה? אני באמת לא ידעתי. למה? לא יודע, זה היה סוג של כזה, אני אגיד לך את האמת, משבר גיל 40 שהקדים, אבל מהר מאוד הבנתי, לקח לי כמה חודשים, ובדקתי כל מיני דברים מסביב, ומהר מאוד הבנתי שני דברים פשוטים, יש לי הרבה ניסיון, ויש לי איזה מוניטין שנבנה עם השנים, וזה מאוד טיפשי לעזוב את שני הדברים האלה, זה כל מה שהבנתי. וזהו, ומה שכן, אתה יודע, במוזיקה יש on stage ו-off stage, זאת אומרת, יש על הבמה ויש מאחורי הבמה, אז אני הרבה שנים הייתי על הבמה, ועכשיו טיפה לקחתי אחורה לכיוון של מאחורה, ואני מאוד אוהב את זה, אתה יודע, לעזור לאנשים לקדם דברים מאחורה, להיות יותר המנוע, פחות הכף של הטרקטור, אתה מבין? לא חסר לך הנגינה עצמה? והשירה? עדיין לא. תראה, אני מדי פעם מופיע, מדי פעם חתנים שמתקשרים ואומרים, אני רוצה דווקא אותך וזה, אני מגיע, אני לא בן אדם אומר, זהו, גמרנו, פרשתי, חס וחלילה, מי שרוצה, בשמחה רבה, יקבל מה שהוא רוצה, אבל מבחינתי, לנפש שלי, אני מרגיש שהגעתי לאיזה שלב בחיים שיותר כיף לי להיות מאחורה ולדחוף מאנשים ולתת יותר תוכן, כמו שאמרת, זה בעזרת השם, עוד חזון למועד, אני מרגיש שאנחנו נעבוד ביחד, נאור. הלוואי, אמן, אני מחכה לזה. אמן. אתה יודע בזכות מה אנחנו נעבוד? נו. העיבוד הזה שעכשיו אנחנו נשמע, של אין עוד מלבדו, זה גם אחד השירים הגדולים של חב"ד. אין חתונה שלא ניגנתי את זה ב-15 שנה האחרונות. אבל פתאום מה שהבאת פה לשיר הזה, זה, אני אומר לך, זה אור חדש בשיר, זה פשוט אור מדהים עם יונתן רזאל. איזה ביצוע אגדי. תדע לך, אני לא מפסיק לשמוע את השיר הזה, ועד כדי כך הגעתי לניו יורק, והיינו שם באירוע של דירשו, במוצאי שבת, והיה תזמורת פריילך, ופתאום הם מתחילים לנגן במוזיקת רקע, אתה יודע, אנשים ככה אומרים, שלום, אני אשמע, מוצאי שבת, מלווה מלכה כזה, נגנים את זה, את הביצוע הזה שעכשיו אנחנו שומעים. פתאום קלטתי שהעיבוד הזה כל כך גדול, שאפילו כמוזיקת רקע, אני מצליח לזהות אותו, לא היה זמר, אף אחד לא שר, איזה סופרן ניגן את השיר, אבל טה. הם לקחו את העיבוד הזה. לקחו את העיבוד הזה, ונגלו אותו בסעודה, אתה מבין? הם לקחו הרבה ניגונים שלנו ועשו להם עיבודים. מי, פריילך? כן. מדהים. כי הכל הבל אבל אם אין עוד מלבדו, הכל הבל אבל אם אין עוד מלבדו, כי הכל הבל אבל אם אין עוד מלבדו, הכל הבל אבל אם אין עוד מלבדו, כי הכל הבל אבל אם אין עוד מלבדו, הכל הבל אבל אם אין עוד מלבדו, כי הכל הבל אבל אם אין עוד מלבדו, הכל הבל אבל אם אין עוד מלבדו.
אין עוד מלבדו, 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 אין עוד מלבדו. איזה ביצוע, זה פשוט אגדה הביצוע הזה. אגב, אני חייב להגיד לך, נאור, שהשנה בצמה, שקצת שיניתם קונספט בגלל כל המלחמה והכל, ואני הגעתי דווקא בשביל לחוש את התחושה הזאת של איך משנים תוך כדי, איך אומרים, תוך כדי תנועה, את הקונספט והכל, ומאוד מאוד התפעלתי מזה. זה היה כזה מופע, זה לא היה מופע, זה גם, האמת שהשנה גם היה התוועדות אמיתית, ממש, באמצע עצרו וממש, ועשיתם פדה בשלום, ועם הרגע המצמרר מאוד מבחינתי באירוע, דווקא זה היה שהוא שר ואני אפתח בוך, ופתאום על המסך מאחור היה את כל השמות של החטופים, וואו. דינה, בת, מלכה וכולי, להתפלל, ואז היה כתוב, ושבו בנים גבולם, ופתאום, שוב פעם, זה אנחנו, מה שאנחנו מדברים על בימים מהם בזמן הזה, שכאילו, פדה בשלום מבחינתי, זה היה תמיד שיר שמסמל את היציאה של הרבה, משם הבעלתניה, ופתאום זה נהיה כזה אקטואלי, ואני אפתח בוך, פדה בשלום נפשי, ופתאום אתה רואה את התמונות של כל החטופים, ולהתפלל עליהם, וזה היה כל כך, זה צמרר אותי. מדהים, מדהים. זה כאילו, זה היה הרגע שלך בהופעה? הרגע, הטוויסט האומנותי, כמובן שדלת בעבוד השנה היה משהו, אני לא יכול להסביר לך את התחושות, אתה יודע מה שאתה עשית את זה 10 פעמים השנה, אבל הטוויסט האומנותי הזה שפדה בשלום, אני ניגנתי את זה כל כך הרבה ביד כיסלב, וזה תמיד היה, כאילו שמעתי... ניגון היסטורי, מדברים על משהו שעבר. היסטורי, זה כזה, הזכיר לי נס ההצלה, וכזה, כמו ניגון כזה שאתה יודע, כמו שאתה שר ונאפו, אתה נזכר בשושן הבירה, ופתאום, כמו שאני שיר לך היום ונאפו איכו, ואתה תרגיש שזה רלוונטי להיום, זה כאילו לא יומן. וזה הטוויסט שקרה לי עם השיר הזה. אז אני אגיד לך מה. ואני אפתח בך, הייתי שאחרי זה ביום ראשון, זכיתי גם להיות עם הרב גינזבורג. והוא תוך כדי התוועדות אמר, ואני אפתח בך, גימטריה חמאס. וואו. וואו. גימטריה אותו דבר, וזה לא מקרי. והוא אמר, כל פעם אתם עכשיו אנחנו נשיר ואני אפתח בך, אתה רוצה אחרי זה תחשב. מדהים, 108, 109. הוא לא טועה, הוא כאילו, הוא רואה מספרים. הוא אמר, כל פעם שעכשיו נשיר ואני אפתח בך, אנחנו משמידים אותם עוד יותר ויותר חמאסניקים. שכל פעם שחוזרים על הפסוק הזה. כל פעם שנדברים על זה, אנחנו פועלים במהלכים שלהם, וגומרים אותם. מה אתה אומר? במשך 40 דקות, שרו את זה ואני אפתח בך. 40 דקות. לא בצמה. לא. וואו. זה היה כאילו אחרי, וזה ממש חזק, כאילו שאתה מבין שכאילו, שיש פה משהו... יש פה משהו מעבר למילים, זה כאילו, או שהמילים, קיצור, זה היה מאוד חזק. מעבר למה שאנחנו כאילו מבינים, כאנשים אולי נשמע את הביצוע של יוסף קרדונר, שהוא מנגן את פדה בשלום. וואו, אחד הביצועים הגדולים. וכמה זה רלוונטי להיום, אתה צודק, אנחנו רואים שכאילו, אין חדש תחת השמש, לצערנו ולשמחתנו. פדה בשלום, נפשי מקרב לי, רבים היו עמדי, פדה ושלום, נפשי מקרב לי, כי ורבים היו עמדי, ישמע קל ויענם
ויושב קדם סלע, ישמע קל ויענם, ויושב קדם סלע, אשר אין חליפות למו, אשר אין חליפות למו, אשר אין חליפות למו, ולא יראו אלוקים. שלח ידיו בשלומיו, חילל בריתו, חלקו מחמאות פיו וקרב ליבו, רקו דבריו משמן, והמה פתיחות. השלך לשם יהבך, והוא יכלכלך, לא ייתן לעולם מות לצדיק, מות לצדיק. ואתה אלוקים, תורידם לבאר שחת. ואתה אלוקים, תורידם לבאר שחת. אנשי דמים ומרמה, לא יחצו ימיהם. ואני אפתח בך, ואני אפתח בך, אוי ואני אפתח בך, אוי ואני אפתח בך, ואני אפתח בך, ואני אפתח בך, ואני אפתח בך, אפתח בך, ואני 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 אפתח בך. איזה ביצוע. אני באמת נזכר בצמא השנה, כי אתה חייב לספר לי, נאור, איך עשיתם את זה? איך תוך כדי, איך אתה מצליח להמציא את הגלגל מחדש תוך שבועיים? אני יודע שבדרך כלל צמא מוכן הרבה זמן מראש. תספר לי קצת על זה. איך זה קורה? וואו, זה היה כאילו באמת... אני אספר משהו עכשיו אישי, שיש לי כזה, באמת זה כאילו, זה הבייבי שלי, וזה דבר מאוד חשוב לי, אני עובד על זה הרבה, לא רק אני. ואמרתי לעצמי, בוא'נה, מה יכול כאילו, חס שלום, למנוע מצמא שיקרה? והדבר שהיה לי הכי בראש שיכול לקרות, חס שלום זה מלחמה. באמת? כן. מתי? אתה מדבר... בקיץ. לא, בכלל. מה יכול לעשות חס שלום של הדבר? כאילו יש לי כזה סוג של פחד כזה. יש לך את זה כל שנה אגב, או שזה פתאום השנה היה מה? השנה יותר. מדהים. ולא שכאילו אני זה... בקיצור, יש מלחמה, וכבר אנחנו מתחילים לקלוט בשבוע השני, מדברים חודשים, ואנחנו השנה הקדמנו, עשינו כאילו, היינו מוכנים, הייתה לנו חזרה גנרלית בסיוון. שכל הזמרים, כל החומר. עשינו את הכל, עבדנו, היינו מוכנים להופעה. פשוט לחוץ הפליי, בום. בסיוון היינו מוכנים. וואו. סיוון זה חצי כאילו, שנה חצי לפני. שנה מראש, ההופעה עומדת. לא יאומן. ככה זה כל שנה? לא. השנה זה כאילו היה כאילו קיצוני,
בדרך כלל זה לפני. וואו, איזה מקצועי זה. כן. אצלנו, אתה יודע, לפעמים אני עולה על במה ואני מתחיל את האירוע ואני עוד לא יודע מה יהיה השיר השני, אתה יודע. לא, בצמה זה לא קורה, זה מאוד מאוד כאילו... זה מאוד מדויק שם ומתוכנן. קיצור, מה אנחנו עושים חודש וחצי מראש, חודש מראש, שבועיים מראש, לא ידענו מה קורה. בסוף החלטנו שאנחנו את התוכנית של שנה הקודמת, אנחנו גונזים אותה, ואנחנו עושה אותה לשנה הבאה. ומה שנשאר, אנחנו ממציאים פשוט קונספט חדש. לא ידענו מי השיר, איזה שירים, תפאורה, לא תפאורה, מה נעשה? בקיצור, הכל קרה תוך שבועיים. ושבועיים, 3 שבועות, אני לא זוכר. וואו. מה פתאום אגב החלטתם לעשות? זה כאילו להראות שכאילו לא נשברים? מה זה? זה כזה? העולם צריך את זה. אנשים צריכים את זה. הרגשתי את זה שהייתי בקהל, אנשים כאילו באו והם התפוצצו. אני אומר לך, היה משהו באנרגיה של השנה שלא היה בשנים קודמות. הרגשת שאנשים עצורים והם היו חייבים את הדבר הזה. אני רוצה עכשיו לקרוא לך מכתב, איזה משהו וואטסאפ שאמא, שהבן שלה חייל בסרט מטכ"ל, מכירים את האמא הזאת, אני לא אגיד משמע, שהאמא כתבה לי אחרי הופעה שהייתה שמה. נאור, מה שלומך? הייתי אתמול בצמה. האמת שהגעתי ממש סקפטית. באתי כדי לתת קצת שמחה לבת שלי שבא איתי. קצת זמן איכות לשנינו יחד אחרי מה שעברנו. לגבי הייתי מאוד סקפטית, כי ניגונים ושירים מוזיקה כבר לא עושים את זה יותר. וואו. מקסימום גורמים לי לבכות. גם לא הרבה מילים הצליחות לגעת ביותר. אבל אתמול היה ממש מיוחד. גם אמנים שהיו, אנשים צדיקים ממש, וגם התמהיל של השירים והתהילים והשיח של אנשים, זה היה מאוד מאוד חזק ומאוד כן. גם בכיתי וגם רקעתי. אז המון תודה רבה. אנשים היו שם הרבה... כשהכנת את זה, ידעת שזה הולך להיות כזה? לא עד כדי כך. זה ממש הולך... הרגשתי שהרבה אנשים כאילו חייבים את זה כמו איזה חבל להתעלות לחודשים הקרובים. אמרו לנו, אנשים, הגיעה אישה אחת שאמרה, הצלתם את החיים שלי. ככה. הצלתם את החיים, והלכה. וקיבלנו הרבה תגובות כאלה. אנשים, אנחנו ראינו שם... אני לא יודע מה ריפוי, אני לא יודע איך לקרוא למילה הזאת. גם אנחנו עברנו את התלה, עכשיו בדיוק דיברתי עם הגיטריסט, שהוא משהו עבר שם. זה היה לא פשוט בכלל, זה היה באמת, גם בשבילי רכבת ערים רגשית, כאילו קיצונית. רגעים לשמוע את אברהם פריד, שזה אני לא אשכח את זה בחיים שלי. הוא נכנס לבמה, ומסתכל עם העיניים שלו, הזקות האלה, כמו ילד קטן, מסתכל למעלה, ואומר, היינו בשמחת תורה, לבושים בגדים של חג, בגדים של חתן וקלה, והחתן עומד שמה, והקדוש ברוך הוא, ואיפה הריקוד שלנו? הוא מסתכל, מדבר עם השם, ואומר לו, אתה חייב לנו את הריקוד הזה, אנחנו צריכים אותך. חייב לנו את הריקוד. חייב לנו את הריקוד, לקחת לנו את הריקוד. של שמחת תורה. באנו לרקוד איתך, והלכת לנו. פי! הוא אומר את זה, ואני מתחיל לבכות שם על הבמה, אני לא מצליח לנגן. הוא מדבר, והוא מדבר, שאתה רואה אותו, מדבר עם אבא, הוא מדבר עם אבא. זה לא הצגה והוא לא אומר טקסט, הוא מדבר, הוא פונה כלפי שמיה. הוא מבקש את הריקוד. איפה הלכת לנו? מה עשית לנו? אנחנו לא מוותרים על זה, אנחנו רוצים את הריקוד הזה בחזרה. וואו. אתה מבין? וכאילו, ואז הוא שר צמה. ואנשים שרים שם, קוראים את הנשמה שלהם, ואחרי זה פתאום הולכים להושיע את עמך. זה לא צמה רגיל, זה צמה כאילו, מבחינתנו צמה שכולנו באותו סירה. כולנו מרגישים אותו רגש וכולנו ביחד, וכל מי שהיה שם, רק הוא יכול להבין מה שאני אומר עכשיו. נכון. אני, כאחד שהייתי שם, אני כל כך מברך. אמרתי, כן ללכת, לא ללכת. גם אני, המצב הנפשי שלי, אתה יודע, אחרי מה שקרה, אתה לא יודע מה אני ארגיש שם. אותו עם הפיגוע. אותו עם הפיגוע בכניסה, ואני גר שם, 100 מטר. דיין, יהודי, הולך שם, עומד, מחכה להגיע לבית דין ויורים בו. ואני 10 דקות, רבע שעה אחרי צריך להופיע. זה פירק אותנו. אנחנו לא יכולים להכיל את זה. מוזיקה, כן, לעשות הכל. שמח פתאום, מה עושים? אבל עם ישראל חי, וצריכים את זה, ונתנו שם, זה היה חזק ביותר. אני אומר לך שזה, מבחינתי,
נתן לי המון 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 אנרגיות לחודשים הקרובים, כי אתה מתחבר לשורשים ואתה מרגיש שזה הכוח שלך, זה לא המוזיקה מה שיש שם, והמסר הזה שלא יעזור, אנחנו נעבור את הכל, אז אם דיברנו אולי על אברהם פריד, אולי נשמע משהו מצמה של אברהם פריד, אני חושב שזה הזמן. בוא נרים ככה את המצב רוח בחזרה, והנה אברהם פריד מתוך צמה. על הסלח. הסלע, על הסלע, ויצאו מים על הסלע, על הסלע, על הסלע, ויצאו מים, איי, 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 טה-דה-דה-דה, טה-דה-דה-דה, יללי, עדידי, עדידי, במבמבי, במבמבי, איי, על הסלע, על הסלע, על הסלע, על הסלע, על הסלע, איי, איי, שקט, שקט, דידי-דה-דה, דידי, דידי-דה-דה, שקט, שקט, איי, דה-דה, דידי, דה-דה-דה, דה-דה-דה, איי, איי, דידי-דה-דה-דה-דידי, דידי-דה-דה-דה-דידי, עדידי, עדידי. כן, עכשיו יש לי לך שאלה. אתם עשיתם משהו נפלא עכשיו. אני מרגיש שכולנו, כל האומנים, אנחנו לא הולכים לשבת בבית, ושמעתי שעשיתם איזה מחוזת עם פיני איינלורן. אתה מדבר על כן. הוא קרא לזה טרק הניצחון, מחוזת ניצחון. וואו. כי כן, על זה הרגשנו גם, כל אחד מהמקום שלו, מרגיש שצריך גם להביע את מה שהוא מרגיש בחודשים האחרונים. ופיני יש לו את הדבר הזה שהוא פשוט פצצת אנרגיה, והוא כולו מלא טוב ומלא שמחה ומלא אופטימיות, ורק להעביר לכולם את הרגע. לחזק את העולם, לחזק את היהודים. לחזק ולהעיר כאילו פינות. אחרי, מיד כשהתחילה המלחמה, אנחנו פתחנו ארגון שקוראים לזה עם ישראל חי, והלכנו לבתים של משפחות שכולות, לחלק מתנות לילדים. הלכנו ספציפית על משפחות שכולות, שזה מאוד מאוד קשה ככה להיכנס, וזה עוד היה טרי, עוד אנשים, כולנו לא הבנו מה אנחנו עוברים. אני זוכר את זה, שמעתי על זה. והלכנו, ואתה יודע, ילדים במשפחות שכולות יושבים ככה, ואף אחד כזה, אתה יודע, כולם יושבים עם ההורים, והילדים לפעמים בייביסיטר, לפעמים בבית אחר בכלל, ולא יודעים מה לעשות עם זה, פתאום הגענו עם מתנות ענקיות, והערנו להם לפחות את השבוע של השבעה, אני לא מתבייש להגיד את זה, הפכנו להם את השבוע של השבעה לשמחה, לילדים. אתה יכול לספר איזה רגע שהיה לך שם? וואו, אני אצטרך לכתוב ספר על זה, אבל זה מאוד, זה קשה, אבל... זה היה קשה.
זה היה מאוד מאוד קשה, ואתה יודע, כל לילה הגענו הביתה, אני מאמין שגם פיני, אבל אני התפרקתי כל לילה, ובנינו מחדש. לא היינו אצל כולם, לא הספקנו להגיע לכולם, היינו מעל 100 משפחות לפחות. כל יום עשינו איזה 6-7, וכל משפחה זה סיפור בפני עצמו, וכמויות הניסים שהיו בתוך הדברים, ובתוך האירועים, על אחד שהציל את כל, הוא היה ועוד 5 חברים שלו, הצילו יישוב שלם. אגב, בחור חרדי, שמה שנקרא באמת, משהו מושלם, יודע, התורה, ש"ס, אלבוריו וזה, והוא הציל את החיילים שלו בעצמו, ביישוב, הם בעצמם בשבעה באו לאמא ואמרו שכל אחד מאיתם, הוא הציל אותו איזה פעמיים במהלך הקרב, והוא היחיד שמסר את נפשו שמה, והצילו יישוב שלם, הוא ועוד 5 חברים. לא משנה, אז הרגשנו ככה שצריך להתפוצץ ככה החוצה עם איזה מחרוזת ככה שתיתן, ועל הבסיס הזה גם של עם ישראל חי, הלכנו על המחרוזת הזאת. אז שומעים פה את האנרגיות. והבאתם אותה. כן. אתה יודע מה? בוא נשמע את זה באמת. אני חושב שזה הזמן ככה להרים אנרגיות. קדימה. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה משק, מי לא יירא, מי לא יירא. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה, ואריה משק, מי לא יירא, מי לא יירא. הנצח לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. עם הנצח לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. עם הנצח לא מפחד, לא מפחד מדרך ארוכה. עם הנצח לא מפחד. אף אחד לא יכול עלינו. That's right. Sing it. תרימו ידיים באוויר, והעיקר, והעיקר, לא לפחד, לא לפחד כלל, והעיקר, והעיקר, שלא לפחד כלל. אנחנו מאמינים, מאמינים, ואין לנו מאמין
איזה אנרגיות, וואי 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 וואי. יום אחד נעשה גם משהו עם פיני, לא? ביחד. וואי, נעשה משהו. נאור, יצא מפה, מהתוכנית הזאת יצאו דברים גדולים. קדימה, חבר'ה, אז תתפללו על זה. אני רוצה לגשת בעצם לשם של הפרויקט, קוראים לזה צמה. וזה אחד השירים הכי ידועים, אפשר להגיד, בעולם היהודי כולו. אחד הניגונים המכוונים שקוראים לזה של האדמו"ר הזקן בעל התניא. צמה לך נפשי, והרבי האחרון הכניס אותו ככה והשריש אותו אמיתי בכל העולם היהודי. ואיך אתה ניגש לשיר כזה? כל פעם מחדש, אתה גם נגלים אותו כל שנה מחדש, וכל שנה יש עשרות התוועדויות של צמה, ואיך כל פעם אתה מוצא מחדש איך אתה מחדש בזמרים, אתה פתאום מוצא את זה, מה אתה עושה בדיוק בשביל להעיר את השיר כל שנה מחדש? משתדל לא להפריע לניגון. לא להפריע לו, תת לו שם לעשות את העבודה. תשובה הכי טובה והכי קצרה ששמעתי ever. פשוט כמה שפחות להתערב יותר טוב, תודה רבה. מדהים. אני רוצה דווקא לשמוע, הייתי שמח לשמוע את הביצוע מתוך ההתוועדות עצמה של צמה, שאני מאוד מאוד אוהב אותה עם שולי רנד ומוטי שטיימץ, שוב פעם שני עולמות כביכול נראה רחוקים, אבל כולנו יודעים שכולנו רקמה אנושית אחת, כן? אבל שולי רנד עם המקום שלו, ומוטי שטיימץ שמגיע מהארטקור הוויז'ניצאי מבני ברק. זה כאילו, אני לא חושב שיכול להיות בשירה ניגודיות יותר גדולה מאשר מהשניהם ביחד. שזה עם הקול של הגבוה של שובר סוכיות, ושולי רנד עם הקול הנמוך שלו, וביחד הם יוצרים בזה מיקס שרק... יכול לקרות רק בצמה. בצמה. בצמה על השיר צמה. קדימה. צמה לך נפשי, כמה לך בשרי, מרצי ועייף בלי מים. צמה לך נפשי, כמה לך בשרי, וירץ ציון ועייף בלי מים. איי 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 בשרי,
בימים ההם, בזמן הזה. והערב עם המוזיקאים נאור כרמי ומוי שירות. וואו, חזרנו אליכם, כל חי מיוזיק, 102.5, KCM.FM. איזה כיף, איזה תענוג, אני ממש מרגיש התוועדות. פה באולפן עם נאור כרמי. רק אין לחיים. סופגניות אבל פינקו. מצוין, גם באמת אני מרגיש סובב מהסופגניות. אז אתה יודע מה, אני ככה בשעה השנייה שלנו כבר אני רוצה לגעת, דווקא לאחרונה יצא דיסק, מאוד מאוד אהבתי אותו, של זמר שחבר שלי מאוד מאוד טוב מאמריקה, גם קשור לפרידים, קוראים לו אלי מרקוס, שהוא אחיין של אברהם פריד, אבל זמר בזכות עצמו, יש לו איזו אנרגיה כזאת מאוד חדשנית וצעירה וכיפית, ושהוציא עכשיו דיסק, ואתה עשית לו גם כמה עיבודים, אני לא ידעתי שאתה עושה, אני חשבתי שאתה מתעסק בפרויקטים, ופתאום אני שומע עיבוד כל כך יפה, כמו כל צהלה, זה שיר כל כך כיפי, כל כך צעיר. איך, תספר לי קצת על החיבור שלך עם אלי מרקוס. קודם כל, השיר הזה, הם ניסו כמה מפיקים באמריקה, וזה לא עבד להם. הם לא יודעים מה לעשות. אז הם ביקשו שנעשה את השיר הזה. אלי מרקוס באמת הוא חבר טוב שלי גם. ניסה חבר טוב שלי מהעבודה שלי עכשיו איתו. כן, אני עשיתי פה גם באמת להביא איזה כאילו סאונד של ה-80s. וואו, זה מאוד חדשני. מאוד חדשני, כאילו, יש לי תמיד רצון, איפשהו בתוכי, לעשות מהפכות. אני מהפכן. באמת אתה אנרכיסט אמיתי, אה? כן, אני על זה. אנרכיסט דקדושה. אז כאילו, אני אמרתי, בוא'נה, בציבור החרדי החסידי לא מכירים, כאילו, עדיין כאילו, יש כל מיני אופנות כאלה, ואני באמת, יש לי איזה כזה רצון, לא לגרח את תרבות האלה, ליצור תרבות. פעם שמעתי מאיזה מישהו שהוא אמר שיש שני סוגים אנשים, יש שבשבת ויש מעברר. השבשבת יודעת את כיוון הרוח וקופצת עליה, המעברר משנה את כיוון הרוח. אתה אומר, אני רוצה להיות מעברר, לא שבשבת. לגמרי מעברר, לעברר את ה... זה שיר כזה מעוברר, אין, איזה פשוט ביצוע מופתי. בואו קהל, תשמעו את השיר. תראו את המלודיה, תראו מה היה אפשר לעשות ממנה ותראו לאיפה נאור לקח את זה ונמשיך לדבר על זה אחרי זה. אלי מרקוס. Ono Hashem Mashiach, ono Hashem Matzlicha, no, Ono Hashem Mashiach, no, ono Hashem Matzlicha, no, Kunto holo veri no, Sifosenu os tirani no, Kunto holo veri no, Sifosenu os tirani no. Oy, ono Hashem Mashiach, no, ono Hashem Matzlicha, no, Ono Hashem Mashiach, no, ono Hashem Matzlicha, no, Shoseinu, vehu yishlach b'masei yodeinu bracho, rocho v'yatzlocho, rocho v'yatzlocho. Koitzo holo os tiraneinu, Koitzo holo verino, Sifosenu os tiraneinu, Koitzo holo verino, Sifosenu os tiraneinu. Ono Hashem Mashiach, no, ono Hashem Matzlicha, no, Ono Hashem Mashiach, no, ono Hashem Matzlicha, no, Hozokim alei Mishal Aseinu, Hamitz Ya'aseh, Batosh Aseinu, Vehu yishlach
ברכה והצלחה. תענוג לאוזניים, נאור. תבורכנה ידיך, איזה עיבוד. אמן. תבורכנה ידיך ואוזניך. אתה יודע מה, עכשיו אני רוצה להיזרק בחזרה על הפרויקט הראשון של צמה, מה שבעצם היה הסנונית שמבשרת את המהפכה. יש שם שיר מאוד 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 יפה של אהרון רזאל שמבצע אותו, אחד השירים היפים, האהובים עליי של חב"ד, נקרא אתה בחרתנו. אתה יודע אגב מי הלחין את זה? אני לא יודע מי הלחין את זה. תראה, אני חושב שמי שדי לימד את זה, אתה הזכרת ניגונים מכוונים. אז ניגון מכוון זה גם שהרב, אחד מהאדמו"רים של חב"ד בוחר ניגון, זה גם נקרא ניגון מכוון. ואת הניגון הזה גם, הרבי לימד אותו. כן? כל צמה הראשון, זה ניגונים שהרבי לימד, מתש"ן י"א, י"ב, אני חושב. זה לא ידעתי, שכל הצמה הראשון זה בעצם ניגונים שהרבי לימד. כן. וזה היה פעם בשנה היה מלמד ניגון, בשמחת תורה, אחרי חודש שלם של אף אחד שם לא מגיע למיטה. אחרי שמחת תורה, בשעה 4 לפנות בוקר, הייתה מתחילה התוועדות, עד 6:30. מה זאת אומרת, ביום טוב שני כאילו? כן, 4:30 הבוקר מתחילה, 4 בבוקר מתחילה התוועדות, ושם הם מלמד את הניגונים. וזה ניגון שכאילו היה נשאר עם החסידות כל אותה שנה קדימה. ושנים, אבל כאילו, היה איזה משהו שכאילו, השיר הזה כאילו היה לו איזה נוכחות... אני לא הייתי שם, אני לא יודע מה קרה באותו שנה. הניגון הראשון שהוא לימד בכלל ever, זה צמה. צמה לך. שמענו לפני זה שמות השתיים של שולי רנט. אתה בחרתנו אגב זה מילים, גם, אתה מסתכל, היום, תשמע, כל טקסט היום הוא רלוונטי, אתה יודע, גם שאתה אומר שהכל נהיה בדברו זה רלוונטי, אבל כי אנחנו פתאום התחברנו לדברים יותר רובדים אחרים בנפש, אבל זה באמת מילים, אתה בחרתנו מכל העמים, איך אמר הרבי מצאנז בשואה, אני שמח שלא הייתי, אני שמח מאלה שקיבלו את המכה ולא מאלה שנתנו. מטורף. זה הוא אמר את זה. הוא אמר את זה. הרבי מקלויזנבורג שנהרגו לו 11 ילדים בשואה, והוא קם מהאפר, והקים פה את לניאדו וחסידות צאנז והכל, ופשוט לא יאומן, והוא אמר את זה, אתה יודע, שלומי גרטר בהופעות תמיד היה מספר את זה על שלא יעשה ניגוי, יש לו איזה שיר שלא יעשה ניגוי שהיינו מנגנים, אז הוא היה מספר את הסיפור הזה שכאילו הרבי היה אומר, מישהו שאל אותו במחנה, איך אתה מברך שלא עושה ניגוי? אז הוא אומר, אדרבה, עכשיו אני מברך הרבה הרבה יותר בכוונה, בתוך אושוויץ. וואו. שלא עושה ניגוי, כי עכשיו אני רואה מה זה גוי. אז אתה בחרתנו מכל העמים זה... רלוונטי מתמיד. כן. ביצוע יפהפה של אהרון רזאל, אני חייב לציין. בוא נשמע את זה. בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות וקידשתנו במצוותיך וקרבתנו מלכנו לעבודתך. שמך הגדול והקדוש עלינו קראת. אתה בחרתנו מכל העמים, מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, אהבת אותנו ורצית בנו, ורוממתנו מכל הלשונות וקידשתנו במצוותיך, ורוממתנו מכל הלשונות וקידשתנו במצוותיך. איי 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 ושמך הגדול, הגדול והקדוש עלינו קראת. שמך הגדול, הגדול והקדוש עלינו קראת. איי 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 לה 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 איי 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 לה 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 לה.
אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, ורוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך, וקרבתנו מלכנו לעבודתך. בשמך הגדול והקדוש עלינו קראת. אתה בחרתנו מכל העמים, מכל העמים. אהבת אותנו ורצית בנו, אהבת אותנו ורצית בנו, ורוממתנו מכל הלשון, וקידשתנו במצוותיך, ורוממתנו מכל הלשון, וקידשתנו במצוותיך. איי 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 לה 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 לה, איי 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 לה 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 לה. בשמך הגדול, הגדול והקדוש עלינו קראת. בשמך הגדול, הגדול והקדוש עלינו קראת. איי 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 לה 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 לה, איי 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 לה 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 לה. בימים ההם, בזמן הזה. והערב עם המוזיקאים נאור כרמי ומוי שירות. בימים ההם, בזמן הזה. והערב עם המוזיקאים נאור כרמי ומוי שירות. ותפלתמו בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלתמו בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלתמו בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלתמו. אליך זעקו ונמלטו, בך בטחו ולא בושו. אליך זעקו ונמלטו, בך בטחו ולא בושו. בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלתמו. בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלתמו. אליך זעקו ונמלטו, בך בטחו ולא בושו. אליך זעקו ונמלטו, בך בטחו ולא בושו. אליך זעקו ונמלטו, בך בטחו ולא בושו. אליך זעקו ונמלטו,
בטחו ותפלתמו בך בטחו אבותינו בטחו ותפלתמו. אגב, אני חייב לשאול אותך, נאור, אם אנחנו מדברים עוד פעם על הלב והמעיין, יש שם ביצוע מאוד מאוד יפה לאחד השירים שגם אותם הכרתי, אתה יודע, מילדות, מהסבים, אתה יודע, מקדש מלך, זה גם, אני חושב שזה גם מהפרויקט של שירים שעלו מהאפר, כן. וזה בביצוע של ישי ריבו. אז הוא היה זמר צעיר. כשהוא שר את זה. מה זה צעיר? הוא היה מגיע אליי עם מדים, בדרך כלל, הוא היה משרת בג'וליס, והוא היה מגיע אליי עם מדים באוטובוס. הוא הכיר את השיר? לא. אתה לימדת אותו? אני לימדתי אותו. איך אתה הכרת את השיר? הכל, הנה, הכל מתקשר. מי שאחראי לפרויקט הזה זה הרב תמיר גרנות. ראיתי אגב את הוידאוים, שהוא עשה את המופע הזה. אז כן, נכון. ועכשיו הבן שלו נהרג. במלחמה. וואו, לא ידעתי שהבן שלו נהרג. הבן שלו מאורס לפני חתונה. בן שלו זה כאילו כליל השלמות, אתה יודע, האנשים האלה שאתה... אז הוא הכיר לך בעצם את השירים? זה הפרויקט שלו. אני כאילו, תחתיו הייתי. הוא היה מספר על כל שיר, אני ראיתי את זה, כן. אז זה יצא עם ספר דיסק. כן? כן. ששם יש את כל הסיפורים. וואו. באמת שירים שכאילו... זה נס שהם שרדו באמת את כל הדבר הזה, זה באמת מדהים, כי עוף החול הם קמו באמת מהעשן ממש. לא רק שהם שרדו, הם דאגו שהיהודים ישרדו בזכותם. תסביר. היהודים שרו את השירים האלה ברגעים הכי קשים, וזה להם תקווה. מדהים, מדהים. יש שם סיפורים הזויים על כל השירים שהצילו קהילות שלמות. תראה מה זה, כמה מוזיקה משמעותית בחיים של העם שלנו, כמה היא דבר משמעותי אצלנו. בדיוק שמעתי עכשיו, איפה שמעתי את זה, אני לא זוכר, אני אוהב להגיד דבר בשמורו, אני זוכר תוך כדי שאני אומר, ששמעתי עכשיו מאיזה מישהו שהוא אמר שבעצם, קראתי את זה בטור של מונו רוזנבלום, שהוא כתב שהרבי מנדבון, את זיכרונו לברכה, אמר לו, תשים לב, אתה עובד במקצוע מאוד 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 חשוב, כי מבית המקדש, כל מה שנשאר זה רק זיכרונות. אנחנו בבוקר אומרים קורבנות, זכר לקורבן עולה, אתה אומר קטורת, זכר לקורבן, הכל זה זיכרון. העבודה היחידה מבית המקדש שנשארה עד היום, זה השירה. מה שהיה לפני, זה מה שהיום. וזה לא השתנה, זה לא עושים זכר. זאת אומרת לו, תיזהר שאתה עובד בתחום, שהוא בעצם עבודה, והעבודה היחידה שנשארה מבית המקדש. אז כן. זה זמני אבל. אומרת, שאר עבודות יכולות להגיע בגדול. אמן. מתוך ההפכה, מתוך ההפכה, קומי צאי, מתוך ההפכה. רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול, והוא יחמול עלייך חמלה. רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול,
בתוך אף אחד. רב לך שבט בעמק הבחר, והוא יחמוד והוא יחמוד עלייך חמלה. רב לך שבט בעמק הבחר, והוא יחמוד והוא יחמוד עלייך חמלה. כן, עכשיו שמענו באמת, אפרופו, שדיברנו עכשיו מלחמה, אתם גם מצאתם עכשיו שיר, ממש אחרי, לפני המלחמה, לפני כאילו 7 באוקטובר, שיר על שבעת הרועים, שיר מהמם. כן, גם 7. 7. כל 7. כל השביעין חביבים. כל השביעין חביבים, תכף נראה את זה בקרוב. אמן. נכון, ומה זה השיר הזה? תספרי לי עליו. זה דווקא פרויקט שגם במקרה עשיתי עם פיני איינורן, זה שיר מאוד מאוד ישן של חיים דוד צרצ'יק, אתה מכיר אותו, כן? כן, כן, מתלמידי רב שלמה, שגדלנו עליו, שוב פעם, בתור צעירים, הוא יממאי, כל הדברים האלה. אז זה שיר ממש עמוק, ורצינו לעשות לו חידוש ככה, להכיר אותו לדור הצעיר. מגיע פה דור שלא מכיר המון דברים ישנים, ולא כולם מצליחים לעשות את הדבר הזה של להביא ניגונים לפני 200 שנה, וככה להנגיש אותם לדור חדש. אז אמרנו, בוא ניקח את השיר הזה, ונצמיד אותו דווקא לחג סוכות, כי הוא שפיזין. זה שיר שמדבר על שבעת הרועים. השיר במקור נקרא שבעת הרועים, אנחנו קראנו לו 7. ופיני שר אותו ככה בהגשה מאוד מרגשת, אבל מצד שני גם מאוד פרשית, מאוד רעננה כזאת, שתתאים לאוזן של שנות ה-2000. ואני חושב שהצלחנו להנגיש שם את העומק. אני, בכל אופן, היה לי חלום. כן. להנגיש עומק מאוד קבלי, מה זה שבעת הרועים וזה, לא הצלחנו כל כך בקליפ, כי לא היה זמן, פשוט היה בחוסר זמן. אבל עדיין אני חושב שיש איזה משהו מאוד מיסטי בעיבוד הזה ובכל השירה וכל הזה. אני יודע שיש פה שדרנים, מני גרה, שהוא משדר פה תוכנית באופן קבוע, משמיע את זה כל יום שישי, הוא אמר לי שזה אחד השירים האהובים עליו. איזה יופי. באמת, מאוד התחברתי לדבר הזה של שבעת הרועים, זה כמו מנורה. אנחנו עכשיו מתעסקים בחנוכה, שבעת הרועים זה בעצם המנורה שלנו, כן? שבאמצע משה רבינו עם התורה, ואברהם, יצחק ויעקב מקיפים ימין, ואהרון, יוסף ודוד מצד שמאל. המון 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 דברים, מאוד התחברתי לזה, ואני חושב שזה עבר. אני חושב, מרגישים את זה במוזיקה. יפה, באמת רואים את הקשר בין חנוכה לסוכות. יפה. הנה עכשיו, כאילו, זה הקשר של שבעת הרועים, כן. של המנורה. ואגב, שמעתי אתה יודע, בשבועות זה חג, זה לחם, שני הלחם, שתי הלחם, וחג סוכות זה חג המים, ובעצם יש דגן, תירוש ויצהר. אז דגן ותירוש, שבועות וסוכות. עכשיו זה היצהר. עכשיו זה היצהר, וזה בעצם היה, זה כמו איזה סוד כמוס, כמו הפח שנמצא בחותמו של כהן גדול שהיה מוחבא, ובספר חגי, כבר רמוז חג חנוכה, והוא רמז על זה שבעוד כמה מאות שנים יהיה חג שיגיע, והוא יפתור את העניין של היצהר. ככה אתה רואה את השושלת, זה החג של השמן בעצם, שבעצם סוג של מקריבים קורבן להשם, ואומרים תודה גם על השמן, לא רק על הדגן ולא רק על התירוש. סתם מעניין. יפה. 7, פיני איינורן. אברהם אבינו, איש חסד, יצחק אבינו, נעזר בגבורה, יעקב אבינו, כליל תפארת, היה משה רבנו, ראיה ממנה, היה ראינה גואל, אוהל שלום, יוסף הצדיק, צדיק יסוד עולם,
איי דוד מלך ישראל מלכה משיחה אריקי מרן כלום מלכה משיחה וואו, איזה ביצוע של פיני, שיר מופתי של חיים דוד. אגב, אתה יודע, אנחנו ככה, הקדוש ברוך הוא סחב אותנו ככה באף, בחלק האחרון של התוכנית לדבר דווקא על בית המקדש, ככה יצא בלי תכנון, מאזינים יקרים, אתם יודעים, אנחנו ממש, אני אראה לכם את הפלייליסט, מתוועדים, ומה שיוצא, זה התוועדות, אה? בדיוק. זה מה שהרגשתי בצמה, זה עבר עליי כל כך מהר פה התוכנית, זה כאילו 2 שניות. אז אם אנחנו ככה הולכים בכיוון של בית המקדש... יש לי סיפור על בית המקדש. אופה. אני לפני כמה שנים, ברוך השם, זכיתי באיזה פרס על התרבות של המוזיקה היהודית, שנקרא פרס שר החינוך. פרס שר החינוך? פרס שר החינוך, תרבות יהודית. אני מאוד אוהב פרסים. אז שמה היה לנו טקס כזה, לא משנה, גם כל דבר אני רוצה לקצר. אז היה טקס, ובטקס עשו לכל אחד מהזוכים, עשו סרטון כזה של כמה דקות. מדברים איתו. אז הגיע אליי הבמאי של הסרט הזה, נכנס אליי לאולפן, ויושב איתי, והשאלה הראשונה, הוא אומר לי, בוא'נה, הגעת לשיא שלך, כאילו זהו, אתה כבר שמה. ואני שמעתי אותו אומר את זה, אתה הגעת לשיא שלך, וקפצתי כנשוך נחש. אמרתי, מה אתה מדבר? זה השיא שלי כאילו. שמה, הפרסים, זה. אמרתי לו, הנקודה שלי בחיים זה לנגן בבית המקדש. כל הזמן, זה הוויז'ן שיש לי. אני עומד שמה עם חבריי, ורואה את המלך המשיח נכנס לבית המקדש, ואני מנגן לו. ותוך כדי אני מדבר איתו, אני אומר לעצמי, בוא'נה, אולי תעזוי, עכשיו פרס ממשלתי, אתה הולך לדבר איתו על משיח, על בית המקדש, מה אתה עושה כאילו? הייתה לו כיפה קטנה כזאת. אתה יוצא משיחי, אתה אומר. אני יוצא לא נורמלי כאילו, אני חושב ככה, מה זה התשובה הזאת? כי באמת הייתי לעוט, שזה הסיפור שלי, ועד שזה לא, אני אומר לו, עד שזה לא יקרה, אני לא אפסיק. זה הסיפור שלי. וואו. אני גומר לדבר, ואז אני רואה אותו, מוריד את המצלמה, ופשוט מנגב לדמעות. הוא אומר לי, אתה לא יודע איך הרגשת אותי. במה שאמרת עכשיו, זה כאילו, אתה לא יודע כמה זה נגעת בי. התרגשתי מאוד. הגענו לטקס של הפרס שר החינוך, יושבים שם חברי כנסת, שרים,
ונכבה אור, ודבר ראשון, רואים אותי, עומד שם על המסך, לפני כולם, ואומר, עד שלא נגן למלך המשיח, אני לא אפסיק. זה הנקודה שלי בחיים. ככה התחיל הטקס פה שר החינוך. מה אתה אומר? כשאתה רואה שאתה מדבר יהודית, דברים יוצאים מהלב, אז זה נכנס ללב. אז עכשיו, הנה, אנחנו נסיים תוכנית באמת בשיר שאנחנו כולנו מצפים ומייחלים, ועד שזה לא יקרה, אני מבטיח הרב מוישה שאני לא אפסיק כל הכוח כמה שיותר, עד שאנחנו ביחד נבוא ואנחנו נגן, צמה, המנגנים, כולנו ביחד, לא משנה, נעמוד שם ונגן שם, עד שאנחנו נראה אותו נכנס בשטיח אדום, לתוך הבית שכל כך אנחנו מחכים לו, שיבנה בית המקדש ורמנו, אמן ואמן. אמן ואמן. מורי ורבותיי, זה היה נאור כרמי האגדי, עכשיו אתם מבינים למה קראתי לו מורי ורבי. אז ממש לפני סיום אני רוצה להגיד תודה ענקית, שוב פעם, קודם כל לנאור כרמי שהטריח את עצמו כאן, ולתוכנית מיוחדת כזאת של בימים ההם בזמן הזה, למנכ"ל קבוצת כל חי, הרב אבי רוזן, למנהל כל חי מיוזיק, ישראל שלמה אזולאי, לעורך הראשי יעקב בלוך, עורך ומפיק של התוכנית ישי נוימן הצדיק, וטכנאי אברהם ישחקוב. מאזינים יקרים, אני מקווה שהערבה עליכם התוכנית, ונסיים כמו שאמר נאור, בתפילה האולטימטיבית של היהודי, בימים ההם בזמן הזה, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן. חנוכה שמח נאור. חנוכה שמח מוישה. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. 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 חלקנו בתורתך. שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן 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 חלקנו בתורתך. ותן חלקנו בתורתך.